הצטרפתי היום לאימון של חיל הים על סער 6, הכי מגן. ספינה משוכללת, אבל בעיקר עם צוות לוחמים ולוחמות מהשורה הראשונה. צה"ל פועל במלחמה הזאת אל מול אויבים בשבע גזרות. חיל הים מעורב בחלק ניכר מהפעילויות, יחד עם חיל האוויר, עם כוחות היבשה, והעבודה שצה"ל עושה היא בלתי רגילה. אנחנו מגיעים לכל מחבל בכל רחבי המזרח התיכון, ואנחנו נמשיך לפעול כנגד כל מי שמנסה ליצור סיכונים, איומים ולפגוע באזרחי ישראל או במדינת ישראל. אנחנו נפעל במקומות שפעלנו, אנחנו נפעל במקומות שהאויב מכיר, אבל גם במקומות שהאויב איננו מכיר. מלוא הערכה לצה"ל ולגופי הביטחון ולחיל הים על האיכויות הגבוהות בביצוע.